איך פה? כל מה שיש לך להגיד? אני לא יכול להיות שזה הכל. למה אתה מחכה עוד? אני? לצונאמי. אני מחכה לצונאמי. אה, זה וידאו כאילו? זה ריקוד השמחה הקטן שלי, שאני רוקד כל בוקר מרוב שמחה ואושר על זה שהגעתי להוואי, והכל בזכות בת דודתי מורן, תזכה לחיים ארוכים ומאושרים. ומה, ומה איתך? גם מחכה לצונאמי? גם מחכה לצונאמי. צונאמי בדרך. בדרך, בוא יבוא. אתה רוצה משד עם כל הסיגרת האלה? חור טוב.